Okay, also hier steht unten auf Facebook. Bonire rega. Als Pitaron le 21 ad 24. Ve Shela 16. אז 3 ב-111 מול 2 ב-185 שווה למשל פה 3 ו-2 אין סיכוי להשוות. אז תנסו לראות מה משותף למעריכים. אפשר להתחיל גם פה לפרק לראשוניים. אז נניח 111 לא מתחלק ב-2 אבל כן מתחלק ב-3. אז 111 חלק ל-3 זה 30, נכון? זה 90 ועוד 21, 37. אז יש לי 3 בחזקת 37 כפול 3. 185 גם לא מתחלק ב-2, ב-3 גם לא, כי הסכום של הספרות לא 3, ב-4 לא, כי הוא לא זוגי, וב-5 הוא מתחלק, מתחלק ל-5, אז שוב, 150 זה, מתחלק ל-5 זה 30, 35, 37 גם, אז זה 2 בחזקת 37 כפול 5. עכשיו תראו, אפשר להמשיך לפרק, אבל 37 הוא גם ראשוני, וגם אם הוא לא היה, ברגע שיש לי איתך 37 הזה זה טוב, כי עכשיו אני יכולה להישאר עם 3 בשלישית, בחזקת 37 מול 2 בחמישית בחזקת 37. 2 בחמישית זה 32, 3 בשלישית זה 27, לכן הביטוי השמאלי, הימני יותר גדול. 22, 1 חלקי 32 ב-81. 1 חלקי 32 בחזקת 81 מול 1 חלקי 13 בחזקת 100. אז שוב, זה לפרק למשהו קרוב. זה חצי בחמישית בחזקת 81. זה, בוא נגיד את זה ככה, 1 חלקי 13 בחזקת 100 יותר גדול מ-1 חלקי 16 בחזקת 100. שוב, אני מקטינה, אני מגדילה את המכנה, אז אני מקטינה את הביטוי כולו. אז זה טוב, למה? כי זה אחד חלקי, זה חצי ברביעית בחזקת 100. אז יש לנו פה חצי בחזקת 400 מול חצי בחזקת 405. יש לי חצי בחזקת 400 מול חצי בחזקת 405. כן, אבל צד שמאל זה 405, צד ימין זה 400. עכשיו, שימו לב שיש לי חצי, הבסיס של החזקה הוא חצי. אז ככל שאני מכפילה את חצי בעצמו יותר פעמים, ככה הביטוי הולך וקטן. כן, חצי בריבוע יותר גדול מחצי בשלישית. זה הפוך מאשר במספרים גדולים מאחד. אז במילים אחרות, הביטוי הימני יותר גדול. כי הוא יותר גדול מזה, שיותר גדול מזה, שיותר גדול מהביטוי בשמאל. זה 22, 23, 512 ב-101 מול 8 ב-30. 512 ב-101 מול 0.8 בחזקת 300. אז שוב, פה יש לי 512 חלקי 1000 בחזקת 101. פה יש לי 8 חלקי 10 בחזקת 300. 512 זה 2 בתשיעית, כי 1024 זה 2 בעשירית. אז יש לי 2 בשלישית חלקי 10 בשלישית. זאת אומרת, יש לי 2 בשישית חלקי 10 בשלישית. סליחה, 2 בתשיעית חלקי 10 בשלישית. כל זה בחזקת 101. מול, פה יש לי 2, אני משאירה את זה בתור 8 עשיריות בחזקת 300. למה עדיף לי להשאיר את זה כ-8 עשיריות? לא כל כך משנה, אבל אני אקח 2 בתשיעית, זה 2 בחזקת 3 בחזקת 3. 2 בשלישית בחזקת 3 כפול 101 זה 303. חלקי 10 בשלישית, אז זה 2 עשיריות בשלישית. כן, לא, מהר מדי זה לא טוב, בואו עוד פעם. השלוש, אוקיי, שתיים בשלישית,
חלקי 10, כל זה בשלישית, כל זה ב-101. זה מה שיש לי פה, שימו לב, זה 2 בשלישית, בחזקת 3 זה 2 בתשיעית, ואם ה-3 נכנס פנימה, מקבלים חזרה את 2 בשלישית, חלקי 10 בשלישית. ופה יש לי 8 עשיריות ב-300. למה זה טוב? כי עכשיו אני מכפילה את ה-3 ואני מקבלת 8 עשיריות ב-303 מול 8 עשיריות ב-300. שוב, 8 עשיריות זה מספר קטן מ-1, אז ככל שאני מכפילה אותו בעצמו יותר פעמים, ככה הביטוי הולך וקטן. לכן אגף ימין הוא יותר גדול. זה היה 23 ו-24, 0.73 ב-300. 0.73 בחזקת 300 מול 0.9 ב-900. שוב, זה הקטע של ה-3. זאת אומרת, פה יש לי 0.9 בשלישית בחזקת 300. פה יש לי 0.73 בחזקת 300. 0.9 זה כמו 9 עשיריות בשלישית בחזקת 300. 9 בשלישית זה כמו 3 בשישית, זה 729 חלקי 10 בשלישית, שזה 1000 בחזקת 300, מול 0.73 בחזקת 300. 729 זה 0.729 מול 0.73, בסדר? החזקה היא אותה חזקה, אבל הביטוי שמשמאל יותר גדול. הבסיס של החזקה באגף שמאל יותר גדול, לכן אגף שמאל הוא היותר גדול. איזה עוד שאלה הייתה? תרגיל 16, שורש שלישי של 3 ועוד שורש שלישי של 24, שורש שלישי של 3 ועוד שורש שלישי של 24, צריך להראות, להתחיל מאגף שמאל ולהגיע לאגף ימין ולהראות שזה שווה לשורש שלישי של 81. בסדר, אז מה יש לי פה? יש לי שורש שלישי של 3 ועוד שורש שלישי של 3 כפול 8. זה שווה לשורש שלישי של 3 ועוד שורש שלישי של 3 כפול שורש שלישי של 8, שזה 2. אז זה שווה לשורש שלישי של 3 ועוד 2 כפול שורש שלישי של 3. אני מזכירה כמובן שלא יכולה לעשות את זה ככה, אבל יש לנו פה תפוח אחד ועוד שני תפוחים, זה 3 תפוחים. אז יש לי 3 כפול שורש שלישי של 3. עכשיו אם ה-3 רוצה להיכנס פנימה, הוא צריך להיות אותו בחזקת 3, בסדר? אז יש לי 3 בשלישית זה 27, 27 שורש 3 זה כמו 3, כפול שורש 3 של 3, שווה לשורש שלישי של 27 כפול 3, שזה באמת שורש שלישי של 81. בסדר? אז זה התרגילים האלה, אם עוד יש עוד שאלות, אז תודיעו לי. יאללה ביי.